אבל אני אוהב את השיר הזה, את התפילה הזאת, ואתם תהיו שותפים איתי ביחד לעוצמה של הדברים הללו. יש איזה טוויסט בעלילה, מישהו באמצע יברך ברכה, אתם תהיו חייבים להקשיב לה. מקווה שאתם שומעים כמוני. העומדים על משמר ארצנו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. וקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. ונאמר, אמן. אמן. אברהם, יצחק ויעקב, ולברך את חיילי צבא ההגנה לישראל. צבא ההגנה ראיתם פעם אחת בחיים שלכם, לא משנה באיזה גיל אתם, ראש ממשלה שר את השיר הזה? ראיתם פעם רמטכ"ל עומד ושר את השיר הזה לפני החיילים, לפני יציאה למלחמה? ראיתם פעם את אלוף פיקוד מרכז צפון או דרום שר את השיר הזה לפני המלחמה לחיילים שלו? ואומר להם מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב? מזלנו שבנימין נתניהו יודע את המקום שלו בהיסטוריה, ואני כולי תקווה שנדע להחזיר את עמנו חזרה להיות מאוחדים. בוקר טוב לכל עם ישראל.